אז ברוכים הבאים, דוק אביב. אני מאוד מאוד נרגשת לארח את השיחה עם רייצ'ל לאה ג'ונס, יוצרת, מוכשרת, השנה יצא לה ולפיליפ, הסרט לאה צמל שהוא סרט מדהים, והיום אנחנו נדבר על ג'יפסי דייבי שהוא סרט שככה נתחיל בוידוי אישי, שאני ראיתי אותו פעם ראשונה כשהוא יצא בסינמטק, ראיתי אותו שוב לקראת ההקרנה, ווואו, הסרט הזה זה סרט מרגש וכל כך אנושי, ויש בו את כל הרבדים הקולנועיים שככה מאוד מאוד ריגשו אותי, ודיברו אליי, ג'יפסי דייבי, ואיזה כיף שהצטרפתם אלינו. היי רייצ'ל. היי מור, תענוג. אז נראה לי שככה נתחיל בשאלה הבנאלית שכל מי שרואה את הסרט בטח שואל את עצמו. החלק אולי היותר צהור. איפה בעצם היום המערכת יחסים בינך לבין אבא שלך, בינך לבין המשפחה? איפה זה עומד בעצם היום? תראי, את הסרט... אני רואה שיש פה איזה משהו שנהבהב אדום, אז זה רק האוזניה, אני לא יודעת מה יש לה, סליחה, אני... וואו, תראי, הסרט בעצם יצא לפני 8 שנים, אז עברנו הלאה קצת, כי בסופו של... כאילו זה נורא אינטנסיבי, אבל בסוף באיזשהו שלב עוברים הלאה, וממשיכים החיים של כל אחד ואחד מאיתנו, אז אני חושבת שהאינטנסיביות הזאת שחווינו גם בשנים שעשינו את הסרט, ואחר כך האינטנסיביות של לצאת איתו לעולם ולראות את התגובות של כולם, זה די דאח. אז אני לא... אולי לקראת סוף השיחה אני אחשוב, טוב, מה זה אומר 8 שנים אחר כך, אבל זה נראה כמו שהעולם... זה רק זה, ובאיזשהו שלב, כמו כל דבר, כמו כל אהבה או כל מערכת יחסים, זה מתפייד לאחורה, ואולי, וככה רצוי, כי ממצים משהו, חלק מזה זה למצא. מתפייד כי אתם בעצם לא בקשר או כן? לא, אני ואמא שלי ודאי בקשר, אני ואחים שלי בוודאי בקשר, אבא שלי קצת פחות, עם הקורונה בכלל, אף אחד לא נוסע לשום מקום, הוא בספרד, נוסע שם לא סימפטי, וכי, כן, כי ממשיכים הלאה, כי... הגעתי אליו בשלב מאוחר בחיים שלו, זאת אומרת, אם אין לך אבא עד שאותו אבא בן 70, הסיכויים שיהיה לך אבא בן 70-80, זה מאוד קטן. אז העבודה שקורית שם היא מסתבר פחות בינך לבין אדם עצמו ויותר בינך לבין האדם שבראש שלך, האבא שבראש שלך. אין ספק, ולי קודם אמר בכלל שזה היה מאוד אינטנסיבי ביציאה לעולם ובהקרנות לעולם. איך הייתה החוויה? זה נורא מעניין לשמוע, זאת אומרת, איך היו הקרנות, ואיך הייתה התגובה של המשפחה שלך בפעם הראשונה שהראתה את הסרט? הפעם הראשונה שהראיתי לאנשים את הסרט, זה היה ברקס, כדי שיהיה להם מושג מה מגיע. והיה שם איזשהו קטע מעניין, שכל אחד ביטא את החרדות או את הדאגות שלו, כשזה היה קשור למישהו אחר. אז אמא שלי הייתה, אוי, תראי, אני לא יודעת איך זה יהיה למריה. ומלורי הייתה מודאגת מננדי. וכאילו כל אחד היה עסוק ברגשות של מישהו אחר, ולא כל כך ביטאו את מה שמפחיד אותם לגבי עצמם, לגבי הדמות שלהם. כולם רצו לסנגר על מישהו אחר. אימצו מישהו אחר כאילו ל... וכבר ראיתי שיש משהו שעובד בסרט, כי חלק מהרעיון היה שאנחנו משפחה גרעינית של 11. זה 5 נשים, 5 ילדים ואיש, והיה לי חשוב שעל אף שאנחנו לא יכולים להיות שווי נוכחות או שווי כוח כדמויות, שהתחושה תהיה שכל אחד קיבל את המקום שלו, ואת הסי שלו ואת הרגע שלו.
ואני חושבת שזה עבד בסופו של דבר. ואז זה יצר בפעם הראשונה משהו של, שהיה קיים על הנייר, בפרופוזל, אבל לא היה קיים בחיים עצמם, ונושא ביטוי בסרט זה שאנחנו משפחה. וכל הסיפורים שלנו שזורים זה בזה. וגם אם זו משפחה שנבנתה על המון המון חשבונות, you know, בוודאי ובוודאי כל אישה חשבון היא זאת שבאה בעקבותיה, אחרי כל השנים האלה וכל החוויות האלה, אז המשפחה נשארת עם איזה מכנה משותף מאוד מאוד משמעותי. דוגמה קצת מפגרת, אבל באיזשהו מקום, יום אחרי גם ישראלים ופלסטינים יבינו שבעצם רב המשותף כולל בכל מיני חוויות טראומה מאשר על השונה, כאילו, וזה לא ממש שונה במובן הזה. כשהסרט יצא, אני זוכרת שהיינו בסנדנס, לא כולם הגיעו. אני זוכרת ש... אוקיי, אני אגלגל את זה קצת אחורה. אז הראיתי לכולם רב-קאט, או כל מי שהרגיש מאוד אקוטי או רלוונטי להראות להם רב-קאט, ראה כמעט כולם. ולאב שלי לא. לא. התמודד. והוא ראה את זה אחרי שזה כבר אוקרן בפסטיבל דרום, בירושלים, ונסענו לספרד, וחשבנו שאנחנו נעשה איזה כזה טקס קטרתי של עכשיו אנחנו נראה לך ונתמודד עם מה שיהיה פה, והוא לא רצה לראות את זה בטח לא בחברתנו, נקח דיסק, ועוד בימי ה-DVD, לקח דיסק ואמר אני אראה את זה, אני אראה את זה. ככה זה חודשיים. יום אחד אני... איזו פגישת עבודה, ואני מקבלת טלפון, אני רואה על הצג שזה הוא, אז אני עונה, ואז הוא אומר, אני אעבור לאנגלית, אני מניחה שמי שנמצא איתנו יכול להתמודד עם רמת השפה שצריך לתתן לי מעשה. אותו ימוב, ראית את הסרט לך. אני כזה, אוקיי, הוא אמר, הוא כזה שקט, הוא אמר, אוקיי, what do you think? I guess it's okay, I don't know anything about movies, כאילו, מה אני מבין בסרטים? אמר, אבל היה לי רק בעיה אחת עם הסרט שלך. That my father is not poor white trash, כי במקור היה איזשהו ליין שעכשיו אני אומרת, traded rural southern roots for Andalusian roots, או משהו כזה, משהו בוויס הזה. וואו. ובמקור אמרתי, traded poor white trash southern roots for something, something. Like, my daddy wasn't poor white trash. אוקיי, אין בעיה, כאילו, סבבה. זאת הבעיה שלך עם הסרט, ראית עכשיו 96 דקות, וזה מה שיש לך להגיד על כל הסרט, אמרת, what about the rest of the movie? And he said, I told you, I guess it's okay, I don't know anything about movies. וזאת הייתה השיחה, ואני נגנבתי, כמו מפגרת, כי ילדים תמיד נשארים קצת מפגרים אל מול ההורים שלהם. רצתי הביתה, פתחתי את המסמך וורד של הקריינות, ועשיתי וורד קאונט והיו 1,750 ומשהו מילים. אמרתי לו, כאילו על 3 מילים, על זה זה נפל? לא מצאת השם. זה לא הייתי מספיק חייב, אני לא רוצה בשום דבר בסרט, כאילו, חוץ מזה, ברור, כאילו, חיפש את הדבר האחד והיחיד שהוא יכול להפיל אותי עליו. בקיצור, שיניתי את הקריינות, שיניתי את הקריינות בקטע הזה, הלכתי, עשיתי תיקון, אמרתי, מה, קטן עליי, אז זה אפשר לפתוח סרט, לא נורא. וזהו, ולא דיברנו יותר, כי באתי ממש, שאין לו משהו יותר לתת מזה. ואז התקבלנו לסנדנס, והוא כתב לי אס-אמס, והוא אמר, did I hear Sundance? אז כתבתי לו, yeah, you heard Sundance. Do you want to come? Because we could, איך אמרתי? אמרתי, אנחנו יכולים, we can talk to Redford about playing the role of Jones in the fiction version, כי יש איזה קטע שם שאני אומרת שההורים שלי היו קצת כמו Barbra Streisand and Robert Redford. אז הוא עונה לי, I didn't know there was a non-fiction version. תמיד, כאילו, תמיד המילה האחרונה, תמיד ה...
אמרתי לו, do you want to come? והוא אמר, thank you. אבל הוא היה מבסוט, כאילו, הוא לא היה יכול להישאר אדיש להצלחה או לכבוד או whatever. ואז זה התרכך עם הזמן, זה התרכך. והוא התרצה הכי שהוא יכל, אבל באיזשהו מקום הוא לא הבין את המתנה שגלומה בסרט. כי המתנה שגלומה בסרט זה שבמקום להעניש אותו בעין, אני מענישה אותו באלף. נכון. שאני בעצם, העונש שלו זה להיות כאחת העם, להצטרף לקהילת השבורות הלב, או שבורי הלב, או לקהילת האנשים הכואבים. נכון. והוא לא קיבל את המתנה עד הסוף, הוא לא הבין את המתנה. אני יכולה להגיד, באמת אני חושבת שמה שכל כך אהבתי גם במערכת היחסים בסרט בינך לבין אבא שלך, זה איזשהו שילוב שרק מי שיש לו מערכות יחסים קשות עם אביהן יכולות להבין שיש משהו כל כך אמיץ באופן שמצד אחד הוא גם מספר את הסיפור ושם את האצבע המאשימה, מצד שני זה סרט כל כך מפויס, כל כך מפויס כלפי האבא, כל כך מקבל, שהשילוב הזה הוא האופן שבו הגעת גם לפיוס, הוא באמת תדהים אותי. איך הצלחת ואיך עשית את זה? החלק הכי דוקומנטרי בכל הסרט הזה, כי הרי את סיפור המשפחה אני מכירה, החלק הכי דוקומנטרי זה מה יקרה בסוף ביני לבין אבא שלי, זאת אומרת, מה אני אעשה איתו בסוף, מה עושים עם מישהו כזה בסוף תהליך כזה. זה היה המרכיב הכי דוקומנטרי, כי זה לא יכולתי לדעת. בטח לא כשלקח לי 10 שנים on and off לעשות את זה. אני נורא שמחה למשל שהתחלתי אותו לפני שהייתי אימא, וסיימתי אותו אחרי שהייתי הורה. והבנתי שאחרים יותר, פשוט יותר מורכבים ממה שנדמה לנו כשאנחנו נערים, וגם בשנות ה-20 עוד עם אידאות כאלה או אידיאליזם מסוים לגבי מותר, אסור, כאילו שחור, לבן וזה. אז כבר בגיל 40 כשסיימתי את הסרט, הכל היה קצת יותר מורכב וקצת יותר מפויס בגלל הגיל גם, בגלל הניסיון חיים. יש משהו לא מפויס בנעורים, באידיאליזם, אז אני חושבת שזה לטובה, ובאופן כללי אני לא ממליצה לאנשים להיכנס למסעות כאלה לפני שהם קצת רכשו ניסיון חיים בעצמם, וקצת רכשו את הענבה שמגיעה עם ניסיון חיים. נכון. ושמערכות יחסים זה מורכב, ושהורות זה מורכב, זה לא אומר שאני לא שופטת אותו, אבל הכל שם קצת היה רך יותר, או עגול יותר, או... אבל לא היה לי מושג איך זה ייגמר, ובאמת כשאני לוקחת אותו בסוף הסרט, אני מעלה אותו קורבן, לוקחת אותו להר, ואנחנו עכשיו נעלה אותו קורבן, ויהיה קתרסיס, כי אני חשבתי, אמרתי, אם אני אקח אותך למקום שבעצם גרם לך לא להיות אבא שלי, והמקום הזה נכנס לחיים שלך לפני שאני נכנסתי לחיים שלך, אז אנחנו יכולים ביחד לכתוב איזשהו תסריט, שהוא קצת כמו סוג של חוזה, של הסכם הבנות, שהיה מכתוב, כן? שמשהו פה כבר יצא לדרך לפני שאני אפילו התקיימתי. אז זה לא שהייתי קיימת וחתכת ממני, האי יכולת שלך בעצם ממש כאילו להיות אבא שלי, במלוא המובן כבר נכתבה מראש. לא יודע, חשבתי שברמה הסיפורית, המיתולוגית, זה גם סיפור שאני יכולה, אם אני רוצה, אני יכולה להחליט שאני גם אספר אותו לעצמי, ואיך שזה יעבוד. וחשבתי שהדרך שאפשר להמחיש ולהחזיר אותו לנקודה הזאת זה אם אני אביא לו את המכתב שמלורי נתנה לי, שבו הוא כותב לה, I found my thing, כאילו, I've arrived, כאילו, זה בעצם שהוא מתאר את הרגע, את הערב, literally ערב אחד, את הערב שהולך בעצם לסלול את שער חייו, כאילו, איזשהו determining point, או נקודה אפס, כמו שאני קוראת לזה. ואז נוכל לדבר על זה. אבל הוא פותח את המכתב ורואה מה זה, וסוגר אותו ואומר, אין מצב שאני קורא את זה עכשיו.
ואז צריך עוד כמה חס, לתת לי עוד כמה ימים לעבור עד שאני מכריחה אותו, ורואים שאני מכריחה אותו, ולא, he doesn't want to go there, כן? ובסופו של דבר הוא מקריא את המכתב, ומה שהוא זוכר, ומה שאני אומרת, אתה מזהה את הבחור הזה, כאילו הבחור התמים והערה, מתלהב ועיניים גדולות, ובכלל זה לקח אותו למקום אחר לגמרי, הוא זוכר את הבחור שחזר הביתה מהרגע הזה, ואשתו ואהבת חייו אמרה לו, אני לא רוצה אותך יותר. ואני בכלל, זה לא נמצא במכתב, זה נמצא כאילו במשהו מחוץ לפריים של המכתב, אבל הוא, זה מה שהוא זוכר. הוא זוכר שכל הוואו הזה נגמר ב-Oh my God, ואני לא יודעת את זה, כי זה מחוץ לפריים של האובייקט הזה שיש לי, שמונח מולי שאני הולכת לצאת לו. וזהו, ואז הוא מקריא את המכתב, ואז הוא עולה על התדר הרגשי הזה, וזה מאוד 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 אמיתי. משהו קרה, את שומעת אותי? אני שומעת. אוקיי, כי האוזניות האלה נראה לי שבקו, ואני צריכה לעבור לדרך אחרת לדבר. אבל הסאונד בסדר? סליחה כולם. כן? בסדר? אני שומעת את רייצ'ל. הכל בסדר? אנחנו נניח שכולם. בכל אופן, אני חושבת שהתגובה הזאת, התדר הזה שעולה עליו הוא מאוד מאוד אמיתי בהתחלה. אבא שלי איש חכם, הנה אומרים לנו ששומעים מצוין, תודה, זה עוזר. אבא שלי איש באמת חכם, כאילו מניאק רציני, אבל חכם, טיפש הוא לא. ואני חושבת שבאיזשהו מקום הוא מבין, סליחה, ושכחתי לציין, הלילה הזה שאני מצלמת אותו, קורא את המכתב, זה היום צילומים האחרון בכל הסרט. אנחנו נוסעים למחורת ואנחנו כבר לא נחזור לצלם. וכולנו יודעים שזהו, נגמר תהליך. ואני חושבת שבאיזשהו שלב הוא מבין שיש לו קלף ביד, שאת שהסתובבת עכשיו 10 שנים, 8 שנים, ודיברת עם כל חבורת הקורבנות הזאת, ולכל אחד היה סיפור וכעס ודמעות וזה, גם לי יש. אבל הוא כבר באיזשהו שלב גם התחיל לשחק עם זה. אז קרה שם איזשהו דואט נורא מעניין, שאני כיוונתי לדבר אחד, קיבלתי משהו אחר, והיה איזה רגע שבו, שבו הוא התחיל לעבוד עם זה. וכשקיבלתי את זה בחזרה, זאת אומרת, כשממש עיקלתי את זה בחדר איך, אמרתי, וואלה, אז אני גם אעבוד עם זה. כאילו, בוא נחליט שזה הסיפור. עם המון סימני שאלה, כי לדעתי, אחד הדברים שאנחנו לומדים עם הזמן עם הסרטים שלנו, שאין הסבר, אף פעם אין הסבר, ההסבר. בטח לא כשמדובר ב... human psyches, כאילו פשוט אין. אפשר להצביע על זה, כאילו זה תמיד יהיה יותר מדבר אחד, וזה תמיד יהיה פרשני. נכון. לראות מה, מה מרגיש מספיק אותנטי, או מה, מה מהדהד, או זהו, והוא לקח את זה וחגג על זה, ואז אני חגגתי על זה יחד איתו, וזה עזר לכולנו, זה כאילו סידר את הדבר הזה. וכאילו, גם אני, הוא יוצא מסכן, ואני יוצאת גדולה, כאילו, במובן של כאילו גדלות, כן? אתה רוצה להצטרף למשפחה שלנו, להיות אמרבן? תפדל. אם זה מה שאתה צריך, אז כאילו, משהו כזה מאוד... זה נכון, אני גם אמרתי לך, בשיחה אחרי שראיתי את הסרט ודיברנו, שיש משהו בסרט, יש הרי משהו בנטישה הזו, שהיא נורא כואב וקורבני, והסרט הזה הצליח להתעלות ולתת העצמה נשית בעיניי וחוזקה, ולהגיד לו, אני לא קורבן, אני לא קורבן של האבא שנוטש אותי, אני גדולה. ואני חושבת שהסצנה הזו האחרונה, יש בה המון מהתחושה הזו שהסרט משאיר אותך עם ה... עם העצמה הנשית, אני לא חייבת את האבא הזה שיבוא ויעטוף אותי, אני אישה ואני יכולה גם בלעדיך, וזה בעיניי סצנה מדהימה ומרגשת לסוף, באמת, זה... מה ההבדל, רציתי ככה לשאול גם מה ההבדל בין ג'יפסי דייבי שעשית, שזה סרט נורא אישי,
לבין עבודה לסרטים האחרים, עלי הצמל, אשכנז, האם יש הבדל בעצם בין עשייה על סרט שהוא כל כך אישי? כן. כן, בהחלט, כי אני חושב שאנחנו תמיד נמצאים בחוזה אתי, מאוד משמעותי, מאוד עמוק, עם כל מי שנעשה עליהם סרט. אני חושב שאת יודעת את זה טוב מאוד מהסרט האחרון שאת עשית, גם אם אין הזדהות או הלימה מלאה, עדיין יש חוזה אתי שקשור ב-human relations, בכך תן, שקורה בכל סרט, גם עם פרוטגוניסט וגם עם אנטגוניסט. אנחנו תמיד נמצאים בחוזה הזה ומנסים למקסם את היכולת שלנו לכבד ולעמוד באיזושהי מחויבות שקשורה בקחתן הזה. גם אם, כן, גם אם זה קשה. במשפחה זה, אתה רוצה להמשיך לחיות, את רוצה להמשיך לחיות, זאת המשפחה שלך, את רוצה להמשיך לחיות איתה, ושום סרט לא שווה משפחה. אלא אם כן ממש אין לך משפחה וכל מה שאת יכולה להפיק מהמשפחה זה סרט, מה שלא היה במקרה שלי, אפילו לא אבא, כן? הוא קצת יחזב, אז באיזשהו מקום נשארתי יותר עם הסרט מאשר עם האבא, אבל קיבלתי את אבא שלי בצורה שלא היה לי לא לפני ולא אחרי בתקופה שצילמתי, שזה מין רומן כזה שגם מתקיים בינך לבין עצמך והנושא שלך בזמן שאת מצלמת או עורכת. עד שהסרט לא גמור, הכל אפשרי. The sky is the limit, והכל יכול להתפתח לכל כיוון. זה, זה, זה מצב נורא נורא מייסר, אבל סופר אופטימי. וחלק ממה שקורה כשאנחנו סוגרים סרט, זה אנחנו נאלצים לקבור את כל ה-what-if-ים הנפלאים האלה, את כל הפנטזיות, את כל מה שזה יכול להיות, ואנחנו צריכים לסגור על גרסה של המציאות, ולהשלים איתה, ולהגיד, היא תעמוד ותייצג את המציאות כולה, על אף שהיא בחיים לא יכולה לעשות את זה. אז היה רומן לא נורמלי במובן של יחסי אנוש, כי הוא היה מגויס לגמרי, כי היו לו גם פנטזיות לגבי מה זה הפורטרט הזה. אני חושבת שכשכתבתי את הפרופוזל הראשון, אז דיברתי בקטע נורא פמיניסטי של, אני זוכרת, ליינים כמו the proverbial women and children will take the spotlight, כאילו כל הרעיון הזה של להפוך את ההיסטוריה, נגיד הליין הזה בסרט של he came, he saw, he conquered, כן, זה בדיוק היה לחשוב על מה זה היסטוריה, כולל היסטוריה של משפחה אחת, ואיך עושים איזה, מסיטים את הכל, מזיזים אותו לזווית שבו גם אם באמת literally הגבר הזה עומד במרכז האוסף האנשים, אנשים וילדים האלה, והוא בעצם מה שהופך את זה למשפחה, הוא לא בהכרח יעמוד במרכז של הסיפור, או הוא לא יהיה המספר, the world according to David Serva, David Serva or David Jones, המספרים הם בעצם דמויות המשנה. כל ה-supporting actors, כן, אם היה אוסקר, כאילו, best supporting actress כפול חמש. וזה היה כזה תפיסה פמיניסטית של איך נכון לספר, איך נכון לצייר קווים לדמותו של גבר כזה. קצת שכחתי מזה, וקצת היה איזשהו פיתוי, זאת אומרת, היה איזשהו seduction ב-hanging out איתו. ודאי לא מיני, לא זאת הכוונה, אבל בכיף של ברינג ופלמנקו וספרד, וכאילו, עשיתי את רוב הצילומים, לא את כולם, עם פיליפ, ובתקופה שהייתי עם פיליפ, והיה כיף. זה בדיוק גם היו השנים הנכונות ליהנות לפני ש... אז לפני שנהייתי גם בהיריון עם סרט וזה, וילדה. אז מה הייתה הפואנטה? אז אני חושבת שקצת שכחתי מהתפיסה הזאת, וגם אולי לטובה, כי הייתי פתוחה. נראה בסופו של דבר מה יישאר מכל החוויה הזאת. עוד שהוא שותק. בחדר עריכה חזרתי לקטע המקורי, ואני חושבת שהבאסה, כאילו, אחד הדברים שמבאסים אותו, ואת זה אני כן יכולה להבין, הוא מדבר המון בצילומים. הוא מאוד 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 נוכח, יש לי יותר ממנו מכל אחד אחר, ואני משתיקה אותו בעריכה, אני משתיקה אותו בסטורי טלינג, אני הופכת אותו מסובייקט ל... הוא עדיין נשאר סובייקט, אבל במידה רבה הופכת אותו לאובייקט,
והקווי המתאר של הפורטרט שלו באמת בסופו של דבר מצוירים על ידי נשותיו וילדיו. אני לוקחת ממנו קצת מהאג'נסי שלו, שהוא לוקח כל כך כמובן מאליו בחיים שלו, ואני גוזלת את זה ממנו, ואני מעבירה את המיקרופון או את השרביט או מה שזה לא יהיה, לדמויות שסובבו אותו. ואני חוזרת אחרי 10 שנים לקונספט המקורי. וזה לא נקמני, וזה במחיר נורא כבד, כי יש דברים נפלאים איתו, אבל בסופו של דבר, כנראה שזה הסיפור שהכי הייתי צריכה, או שהכי רציתי לספר. ובאמת עם כאב לב, היו לי פנטזיות שנים של כל מיני אאוטטייקס, ואיך אני אעבוד עם, איך אני אעשה את הסרט האחר, כן? כי אפשר רק סרט אחד. אם הייתי יותר מתושייה, אז אולי בכלל לא הייתי עובדת במדיום הזה של כל כך הרבה דברים הולכים לאיבוד, אלא לא בכך סדרה, אבל ממציאים דרכים אחרות כאילו להסתכל, כן, לשמוע. אבל זה מה שקרה. אז שם אני מבינה קצת את הבאסה שלו, כי הוא יודע טוב מאוד כמה הוא היה נוכח. אבל גם השתיקה שלו בעיניי היא גם מאוד נוכחת, זאת אומרת, זה בן אדם קריזמטי, עוצמה, גם בשתיקה שלו, אתה רואה, וזה מוביל אותי ככה לשאלה הבאה על אמא שלך, זאת אומרת, כמה השפעה יש לו על אנשים בחייו, זאת אומרת, כמובן חוץ מהאישה הראשונה שאנחנו חוזרים נקודת האפס, איך אמא שלך קיבלה בעצם, איך היה לה לראות, איך את רואה בעצם את מערכת היחסים ואת החיים מתוך המשקפיים האלה שלך. בזמן שעשיתי את הסרט, אני חושבת שהיא הייתה מאוימת על ידי האפשרות שאני אפול בשבי. והרגישה שהיא הפריירית והיא הקורבן, ותעשי סרט עליי. כאילו, אני צוחקת, היא באמת אמרה את זה. למה לא תעשי סרט עליי? ואני חושבת שהיא נורא מבסוטה עם התוצאה. אני חושבת שבאיזשהו מקום, על אף שאני גם מבקרת אותה, אני מבקרת את הפוזיציה הנשית שלה, של סוג של woman who loves too much, כן? אבל אני חושבת שהיא כן מרגישה vindicated באיזשהו מקום, מבחינת סטיפורת, מבחינת ways of telling a story. זאת אומרת, אני חושבת שהיא פחדה שזה יהיה celebration יותר מדי, כאילו, ויש what to celebrate, אבל זה פרספקטיבה, אני כאילו, אין, נגיד בסרט עליה, שמעט מאוד מבן זוג וילדים, היה דיבור, היו חלק מהקומישנינג אדיטור שאמרו, we don't need it, don't go there. אין מצב בעולם, כאילו באיזשהו מקום יכולתי to go there מעט מאוד, אבל היה חייב להיות just enough כדי שאין כמו שכתבו כמה מבקרים על הסרט עליה, מאחורי כל אישה חזקה יש גבר תומך. נכון, לגמרי. אני רציתי גם לשאול אותך על הוויס אובר, כי בעיניי, זאת אומרת, כל התהליך של הוויס אובר הוא תהליך מרתק. זה באמת, זה מלאכת מחשבה מהתחלה עד הסוף. איך את עושה את הדיאלוג הפנימי הזה עם עצמך ומחליטה מה את מכניסה לוויס אובר? כמה זמן לקח לך לכתוב את הוויס אובר? הוויס אובר היה החלק הכי קשה בסרט. חד וחלק. היו לי פנטזיות עד שלב שמביך להגיד לך כמה מאוחר, באיזשהו מקום חשבתי שאני יכולה אפילו באיזשהו אופן לא להיות בסרט. זאת אומרת, אני אהיה דמות, אבל אני לא אתמקם בצורה של נוכחות עד כדי כך. אני זוכרת שהראיתי את הסרט, הקראנו אותו לראשונה בקולנוע דרום, אז מה זה יוני? הראיתי את הסרט אולי בפברואר לקולגה, לאבי מוגרבי, ונפגשתי איתו, אני זוכרת, לשמוע פידבק על הרפקאט, והוא אמר שזה סרט נורא נורא יפה, אבל יש שם שני אנשים שחסרים, וזה את ואבא שלך. רגע.
Oh my god, פברואר. אני לא שם ואבא שלי לא שם. מושקילה, בעיה ממש. הבנתי בעזרתו ובעזרת אנשים אחרים שעבדתי איתם, ממש קיבלתי המון עזרה. נועד גבע, אנשים שלא בארץ, אז אין כל כך טעם להזכיר מי הם. עזרה בשלב הסופי לפצח כמה דברים נורא משמעותיים לגבי על מה הסרט הזה ואיך הוא צריך להיות מסופר. זאת אומרת שאני כאילו מעלה על דוכן העדים את כל האנשים האלה, והם לוקחים את רוב זמן המסך בוודאי, אבל מישהו צריך לנהל את המשפט הזה. צריך כתב תביעה, והכתב תביעה זה יכול לכתוב, זה מצחיק שאפרופו לאה, שאני כאילו שזה, אבל חשבתי על זה כמו character witnesses או כאילו, בכל אופן את כתב התביעה הזה רק אני יכולתי לכתוב. בוודאי שרק שיכולתי לכתוב אותו רק בגוף ראשון. ארז לאופר היה שם מאוד משמעותי בהרכבה. בכל אופן, עשיתי כזה דבר. הבנתי שהסרט צריך דמות רייצ'ל, והיא תהיה מבוססת על אני האמיתית, אבל היא גם דמות, והיא צריכה לתפקד בסיפור ובעלילה כדמות, אז צריך לשים על הדמות את הנימה הזאת ואת הדיבור הזה ואת התובנה הזאת ואת השינוי הזה, ובעצם מה שהבנתי זה שחייב שיהיה בן אדם אחד שעובר תהליך בסרט, תמיד חשבתי שזה יהיה אבא שלי, בין 60 ל-70 נגיד, שובר את שני מפרקי כף היד, תחשבו, כאילו גיטרה, מתחתן בפעם החמישית, מאמץ ילדה, זאת אומרת, המון דברים נורא נורא משמעותיים, הוא לא עובר שום תהליך, הוא לא עובר. אז עוד פעם הוא התחתן, אז עוד פעם הייתה לו ילדה, אנשים מאוד משמעותיים בחיים שלו, אני לא לוקחת את זה ממנו, אבל תהליך לא היה שם. אז מישהו היה צריך לעבור תהליך, וזה היה חייב להיות אני, או הדמות רייצ'ל הייתה חייבת לעבור תהליך, כדי להתאין את הסרט באיזשהו התחלה וסוף של איזושהי חוויה. אני לא מנסה להגיד שהתהליך הזה הוא לא אמיתי, במובן הזה שהוא באמת עברתי תהליך, אבל זה היה מאוד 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 קשה לדלות את זה מעצמי, בצורה גם שהיא תהיה קוהרנטית, וכאילו במין כאילו במנה שאפשר לאכול אותה, בטקסט שאפשר לפרש אותו, כי אנחנו עוברים תהליכים ואין להם, הם לא קוראים בסינופסיס בדרך כלל. אז בניתי את הדמות הזאת שתעבור את התהליך, ומה שעזר לי זה גם ההבנה שכל מי שהשתתף בסרט, בלי יוצא מן הכלל, מאוד מאוד נחשף בפניי, ובאקסטנשן בפני העולם. וחשבתי שאם אני רוצה לצאת בשלום מהתהליך הזה, רצוי שאני אחשוף את עצמי באותה מידה, אם לא קצת יותר, כאליבי גם לזה שבעצם אני חשפתי אותם. להגיד, כולנו פה, כולנו חשופים, ואני עליתי, כאילו גם אני עליתי על הבמה הזאת ועשיתי סטריפטיז. כולנו, כאילו אנחנו שווים. כי זה היה מאוד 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 מוזר, היום אני מבינה, לא לתת את זה. נכון. לקחת את זה מאנשים אחרים, את כל הכאב הזה, את כל הכנות הזאת, ולא לגמול להם בגרסה משלי. אין ספק, אין ספק. כן. אבל באמת גם התהליך הזה של לקחת את המילים שלך ולהפוך את זה לדמות בתור העורכת של הסרט גם, כן. ולדעת איפה אתה מכניס את הבדיחה השחורה, כי זה סרט גם עם המון הומור, המון חמלה, איפה אתה מכניס את המילה הנכונה ואיך אתה בונה את הנרטיב העלילתי בתוך הוויס אובר, שהוא בעצם הדמות של רייצ'ל. כן. היה לי גם נורא, נתקעתי המון זמן, כי כל הזמן שכתבתי את זה בגוף שני, שאני ממנת את זה אליו, שחשבתי שזה נורא חזק,
לפעמים זה באמת היה נורא חזק, לבין גוף שלישי שבו אני בעצם מספר את סיפור לקהל, כי אם אני רוצה למען דברים עליו, אני יכולה גם לנסוע ולעשות את זה באיזה טקס שהוא לא טקס מצולם, ארוך, מופץ, משווק, וכי, yeah, אני get a room, כן? כזה... וכתבתי את זה ככה, ואז שכתבתי את זה ככה, וכתבתי את זה, והתהפכתי עם זה מלא מלא זמן, ואז אמרתי יום אחד, אמרתי, טוב, אני אלך למטפלת שלי של פעם, מישהי שאני מאוד סומכת עליה שהיא מכירה אותי היטב, לקחתי את הלפטופ והלכתי אליה, ופתחתי את הטיימליין של הסרט, פתחתי את ה-word document של ה-voiceover, ואמרתי לה, יש פה אמת, ואני לא מוצאת אותה, תעזרי לי לדעת, איזה זה הקול האמיתי, זה הקול הזה של גוף, you know, שלישי, של מיעון כזה לאיזה אבסטרקט כללי, או גוף שני ממוען אליו. והיא כזה אומרת, ואני לא כל כך הבנתי למה צריכה לבחור. אתה, מה זאת אומרת? כאילו, צריך קונסיסטנטיות, כאילו, או, כאילו, ואני בטוחה שבאחד מהם יש איזושהי אמת. כאילו, אולי בשניהם יש אמת. מה? זה נורא מסי, אני רוצה שצורנית זה יישב וזה יהיה קונסיסטנטי וזה. פתחנו את זה, בקיצור מה גילינו? גילינו שמלבד שני מקומות איפה שזה היה מאופך, כל מקום איפה שיש ארכיון, אני מדברת בגוף שלישי ל... לא יודעת למי, ל... לעולם, וכל פעם שהוא על המסך אני ממענת אליו. וברגע שהפכתי את שני הצנות האלה, פתאום הבנתי שבאמת אפשר גם וגם, כי אני לא צריכה לספר לו when and where I was born. לא שהוא יודע יותר מדי על החיים שלי, אבל את זה הוא בדוק יודע. כן? מה, אני אגיד לו, I was born in 1970 in a garage sale, כאילו את זה אני צריכה לספר לעולם. אבל אם אני רוצה לדבר על זה שבגיל 10 נחתתי בספרד וראיתי אותו and I wished he was dead, זה היה הרבה יותר חזק להגיד, and I wished you were dead, כי אז גם הייתי צריכה בעצמי to קצת להתמודד עם ה... עם הרס, עם ה, עם ה יש שם ערס, כאילו, מסוים, ויש שם באמת נטען, הוא עוד יותר חזק שאני ממיינת אותו אליו. אז זה בלבל אותי מלא מלא זמן, ואז גיליתי שאפשר גם וגם כל עוד זה, יש לזה לוגיקה אסתטית, והרבה פעמים אני שואלת אנשים, אז הוויס אובר הוא בזה או בזה, ואנשים לא יודעים לענות בעצם. וזה לא קופץ. אז זה גם היה שיעור מעניין בעשייה, כאילו ש... חזק מאוד. את חושבת שיש משהו בסרט אישי מסוג כזה, שהוא כן איזשהו מסע תרפויטי, מקביל לאיזה טיפול פסיכולוגי, כאילו, זאת אומרת, המסע הזה בסופו של דבר, כשאת מסתכלת על זה היום, 8 שנים מאוחר יותר. שמחה שיצאת למסע הזה, זה פתר כן, לך את זה? כן, כן. אני שמחה שעשיתי את זה. לא יודעת לגבי תרפויטי. אני יודעת שכאילו, בגדול, כשאנחנו מסיימים את הסרטים שלנו, מה זה נמאס לנו? די, כאילו, די. את נושמת ואוכלת והכל ברור, זה כל כך אינטנסיבי שבאיזשהו מקום זה כאילו, אוקיי, די. אז כנראה שהתרפויטי פה פשוט היה כאילו למצא נושא קצת, ואז זה היה מאוד משחרר, כי לא הייתי צריכה, כאילו, כי הרבה, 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 הרבה פחות התעסקתי בזה מאז, מאשר לעומת לפני. אבל כן, לא בקטע של קרה משהו קטרתי, פסיכולוגי שאני יכולה לשים עליו את האצבע, יותר כאילו ב... כן, כאילו, חלס. הבנו. מספיק. מה זה? אבא שלך היום עדיין נשאר עם ננדי, והוא עדיין... ננדי בת 20. ננדי בת 20, לומדת באוניברסיטה, לומדת International Human Rights. כן, בונה את עצמה, את החיים שלה, בתחילת הדרך, כמו כל מי שבן 20, אבל ננדי בשלה ובשלה. אבא שלי בספרד, מנגן, בורח מהקורונה כמו כולם. הוא נשאר עם אשתו?
עדיין הם ביחד. כן, כן. אז אולי כן יש בסוף איזה גם איזה happy end, לא יודעת, שהוא כן יכול. אם יש איזו שאלה מהקהל, אנחנו קרובות לסיום, אנחנו רואות בצ'אט, ורשת תשמח לענות על כל דבר. ואני באמת חושבת שזה באמת, באמת, אחד הסרטים הכי מרגשים על יחסי, באמת, אב ובת, סרט כל כך נוגע, כל כך מיוחד, גם בצ'אט כתבו לך. כן. כן, זה באמת אחד הסרטים היפים והמרגשים. ובאמת, אני חושבת שזה באמת נותן המון כוח נשי והמון המון המון עוצמה. ככה אני לקחתי את זה. וזה נכון שאתה שואל גם האם אנשים באמת התגברו על זה אחרי זה, האם היה להם בן זוג, האם היו להם חיים או האם... אתה רוצה להאמין שכן? תלוי מי. כל אחת והחיים שלה אחרי כן. אני כן אגיד משהו על הפלמנקו, אם אפשר, ועל מערכת יחסים של אבא שלי עם פלמנקו. אבא שלי נכנס לפלמנקו, התוודע לפלמנקו בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, הגיע לאנדלוסיה לדעתי בפעם הראשונה ב-59, משהו כזה, בן 18. התאהב בסוג מסוים של פלמנקו, צוענים מאזור מסוים באנדלוסיה. אם תרצו, יש, לא מומחית הדברים האלה, אבל בכל זאת קצת ינקתי את זה. באנדלוסיה יש את המשולש הגדול, שזה סביה וחרז וקאדיס, ובתוך זה יש משולש קטן של, של שלושה כפרים, מורון דה לה פרונטרה, איפה שהוא, לאן שהוא הגיע, אוטררה ולבריחה. וזה ממש הוא נכנס לעולם מאוד ספציפי של פלמנקו, שכמובן כמו פלמנקו מבוסס על קנטה, על שירה, וכל השאר, אם זה קצב, מקצב, זה יכול להיות לדפוק על שולחן, מקל על רצפת עץ, אולי אחר כך כחון, גיטרה, גם ריקוד, כל זה מלווה את השירה. השירה זה העיקר. ואבא שלי למד גיטרה כמלווה. אחר כך בשנות ה-80, גיטרה פלמנקו, אני מניחה בהשפעת רוב, רוק נהיה גם סולו ונהיה פירוטכניקה, אבל אבא שלי תמיד נשאר באומנות הליווי, שזאת אומנות בפני עצמה, כי אם הפסגה של החוויית הפלמנקו היא קורית בשירה, אז הליווי הוא מאוד מאוד משמעותי כליווי, כדי להוציא את הדבר הזה מהזמר או הזמרת, השר או השרה. וחשבתי הרבה על אבא שלי כאדם לבן שמגיע לספרד, שמוצא מוזיקת נשמה, שהוא מרגיש חופשי מספיק להתחבר אליה, כי הוא לא הרגיש חופשי כאדם לבן בארצות הברית להתחבר למוזיקת נשמה אמריקאית, ותמיד שומר על המקום של המלווה, שהוא סוג של, מצד אחד זה מקודד כמיקום מאוד מאוד פנימי לפלמנקו, אבל הוא לא הסטאר, הוא לא מרכז הבמה, הוא מי שכאילו בצד ומאפשר את הדבר. וכשמסתכלים על כל הנשים, וכל הנשים וילדים שסביבו, הם המלווים שלו. ויש אומנות ליווי, לא נערות ליווי, אבל סוג של אומנות ליווי של בן אדם שהחיים, הטראג'קטורי, ה-whatever, מסלול חייו, תמיד עומדים במרכז של איך הדברים התגלגלו. ולא, לא, לא, לא הגעתי, לא מציתי עם איזושהי תובנה אחת ויחידה לגבי הדבר הזה, אבל ראיתי את התמונה הזאת והיא שימשה אותי תוך כדי העשייה גם כן. ובנקודה הזאת כן מאוד הערכתי את האומנות שלו, כי תמיד היא הייתה מובנית לאומנות שלו, למוזיקה שלו, ידיעה מאוד צנועה וברורה של המיקום שלו אל מול זה. האמת שפחות היה לו אל מול הילדים שלו. זאת אומרת, זה גם הפסקול, כמובן, הוא לב סרט. המוזיקה,
אתה ממש מרגיש את הפלמנקו בברידים בסרט. ואני חושבת שהרבה מהפיוס נוגע גם להערכה, להערכה של המוזיקה, להערכה של הפסקול, זאת אומרת, כן יש משהו אלוכי, כביכול בבחירה שלו, אחר אהבה שלו לפלמנקו, קריירה, זאת אומרת, אם נקרא לזה כך, אבל מצד שני יש הערכה, אני חושבת, מאוד גדולה, כביכול לא משהו אנוכי, אלא זה בשביל האומנות, בשביל הפלמנקו, זה מאוד מורגש, אני חושבת שזה חלק מהמערכת יחסים הסבוכה הזו שבתוך הסרט. קרה משהו נורא מעניין, כשראיתי את זה לאח שלי הגדול, בפעם הראשונה אני השתמשתי בהקלטות של אבא שלי שכבר היו קיימות. פה ושם הוא מנגן לייב על זה, אבל הפסקול מבוסס על הקלטות שלו שכבר היו לי. וזה הקלטות שכולנו מכירים מהשנים שגדלנו בלי אבא, אבל עם המוזיקה שהוא השאיר מאחור. ואח שלי הגדול ראה את הסרט, ובאיזשהו שלב ככה הוא עצר את הסרט והסתכל עליי ואומר, "He's playing for us." פעם ראשונה בחיים שלו, כשהוא רואה את המוזיקה בתוך הסרט, כשהוא שומע את המוזיקה בתוך הסרט, הוא מרגיש בפעם הראשונה שהניגון הזה הוא he's playing for us. שאנחנו, הוא ממען את המוזיקה שלו אלינו, או עבורנו. זה היה נורא חזק. מאוד, גם הרבה מאחים כן מצאו את עצמם בתחום המוזיקה, את לא, למרות ששמעתי את פיליפ, אומר שכשעבדתם עליה צמל, פתאום הוא אמר, הנה, שיש לך תוצאה של המוזיקה, שגם את ינקת, ומאוד מאוד מוזיקלית בתוך העבודה על המוזיקה. איך את מסבירה את זה, שהאחים כן הגיעו למקום מוזיקלי ו... לא יודעת. באמת אני לא יודעת. שני דברים שמפחידים אותי בחיים זה מוזיקה ומתמטיקה, הם נראים לי אותו דבר, הם שייכים בקטע מזעזע, מגדרי, בקטע מזעזע, הם שייכים לבנים או לגברים, כאילו הם לא אני, whatever. זאת אומרת, אני מניחה שזה גם לא נכון, אבל עד הסוף, כן? אבל התמקמתי מול זה כמסתורין, שאין לי מפתחות לדבר הזה. בגוף, במוח, ביכולות. ברוך השם, יש לי מספיק, מספיק אחרים, פה שלא מפסיק לעבוד. יכולת להרכיב משפטים בסדר גמור, כאלה, כאילו, שפות, whatever, יש לי את הארסנל שלי. אבל, כן, אבל יש כזה, אני משתהה מול מוזיקה ומתמטיקה פחות, אבל... הוויס עובר כמו שיר. בסרט. זה נחמד. באמת מישהו שניגן עם אבא שלי לפני 1,000,000 שנה, כשהוא ראה את הקרנה בסן פרנסיסקו, הוא הגיע והוא יצא והוא אמר, "That was the most flamenco voiceover I've ever heard." וזה היה נורא נורא יפה. זה החמיא לי בלי שהתכוונתי, כי הוא אמר, זה ממש מבנים של לטרות כאלה, כי רוב הלטרות הם, כאילו, הליריקס הם... הם סוג של בלדות שלא, אף פעם לא ממש הם הופכים לסיפור שלם, הם פרגמנטים של סיפורים, כל מין בתים שהם מספרים איזה סיפור, ואז כאילו בהסחת דעת כבר יש סיפור אחר, אבל זה היה יפה. וגם היה משהו יפה כשהקראנו את זה בסביה פעם ראשונה, הזמנתי את רוב הנגנים, כלומר, הזמנתי את כל ה... צוענים שהשתתפו וניגנו, וחברים שלו הרוב באו, לא כולם, מהנשים שפותחות את, וסוגרות את הסרט, מי שהגיע זאת הזמרת, אינז בקן, ושהיא כבר ככה, איזה מאמה, את רוצה פשוט לבוא ולשים את הראש עליה, אבל היא יצאנו והיא באה אליי, היא הלכה לידי ככה, והיא לא רצתה לעשות עניין, הלכה לידי, עשה לי כזה ככה, והיא אומרת, כי קוכונס, ציינס, מיכה, איזה ביצים יש לך ילדה שלי. כי פשוט לא עושים את זה, לא יוצאים על אבא שלך, אבל היא כל כך כאילו, וואו. זה גם היה נחמד. מקסים, באמת, באמת, באמת. אין, אני חושבת שזה כן עושה איזה הרגש שאנשים אחרים באים אליך אחרי הסרט ככה לאיזה מעגל, בטח שמעת אלפי סיפורים, אבל גם אני לא מדברת עם אבא שלי. באמת היה רגע
בבחורה בסנדנס, בלילה, בהקרנה הראשונה, כי הם נותנים ים הקרנות, שזה תמיד אחד מהתענוגות שם, כי יש המון הזדמנויות לראות ולהרגיש את הסרט על היציאה הראשונה. אבל על היציאה הראשונה ביציאה הראשונה, אז פתאום עמדנו ככה ב-Q&A, אחרי ה-Q&A עמדנו עוד על הבמה, והיה מין תור כזה שנוצר מצד שמאל, אני זוכרת, אמרתי עם אמא שלי ואח שלי ופיליפ, נוצר מין תור כזה שקצת נראה כמו כזה שורה כזאת של ניחום אבלים, אנשים עכשיו יעברו וילחצו וימשיכו הלאה, ובאו אנשים והתחילו לחבק אותי. ועוד מישהי, ועוד מישהו, ועוד מישהי. אמרתי, וואי, ויזמיר, מה עשיתי? עכשיו כולם חושבים שאני צריכה חיבוק. ואני לא צריכה חיבוק, אני בסדר גמור. כולו, it's just a movie. כאילו, זאת הייתה התחושה שלי של שיט. כל העולם עכשיו חושב שאני נורא נורא מסכנה ואני צריכה חיבוק, מה עשיתי? וכבר במחבק את ה-whatever, השביעית או השמינית, פתאום אמרתי, לא, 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 הם צריכים חיבוק. הכל בסדר, הם צריכים חיבוק. כי אחת היא הייתה הילדה שננטשה, והשני היה אבא נוטש, והשלישית הייתה אישה שאהבה יותר מדי, ואחת מאומצת, ואחת נמסרה לבד. כל ה, כאילו, כל הספקטרום האנושי, החווייתי, שבא לידי ביטוי בסרט, פתאום כולם היו צריכים בעצם, כאילו, אז זה היה נחמד. גם אני הייתי צריכה את החיבוק בסוף ההקרנה. תודה, רייצ'ל, היה באמת מרתק וכיף, ומחכים לסרט הבא שלך. אני גם. מור, תודה רבה, תמיד תמיד כיף. אחי בבית. ביי, תודה דוק אביב, ביי כולם. רוח.